היי חבר'ה, שלום, ערב טוב, עודד שובל, חברת אלבריה, עשירי לעשירי, רבע לשמונה. אנחנו מסיימים יום מסחר, סך הכל די פורה. אתמול דיברתי בסקירה על אפשרות עלייה ביורו דולר, שהיה לנו פה אפילו תזמון עם פתיחת המסחר. דיברנו על הפרנק ין, ובכלל, המיקוד שלנו היה מן הסתם בצמדי הפרנק, הרבה מהם כבר יצאו לדרך, והיה לנו היום הזדמנויות יפות, גם ביורו פרנק, ששוב פעם יכול לתזמן לנו פה בטווח ביניים להמשך ירידה. דיברנו על הדולר פרנק, על היורו פרנק, על הבריטי פרנק, על הקנדי פרנק, כולם סיפקו מנות יפות מאוד של כסף, למי שהספיק להיכנס, למי שתזמן, מי שנכנס אתמול ירוויח אפילו יותר. ההתעקשות שלנו על הבריטי דולר והיורו דולר די השתלמה. שוב, לטעמי הם לא סיימו תיקון, אבל כאן אנחנו בנקודות שאנחנו צריכים להיזהר. צפוי לנו מחר טרישה, קצת אירועים על הבריטי. כדאי להתחיל להיזהר, לצמצם. לצערי אני לא המשכתי עם הבריטי וסגרתי לקראת יום כיפור, ולא הצטרפתי מחדש, כי אני לא מצטרף למהלכים שיצאו לדרך. ויותר הצטרפתי לפרנקים היום, כאשר חלק מזה היה גם סטאפ יפה שהיה לדולר קד לשורט, די חיזק לנו את ההחלטה דווקא על הקנדי פרנק שיוכל לספק. אין ספק שהדולר פרנק סיפק יותר והגיע גם הוא לאיזושהי נקודה בעייתית, אבל בסופו של דבר, מכיוון שהם יצאו לדרך כבר אתמול בלילה עם פתיחת המסחר, הייתה בחירה נבונה לבוקר על הקנדי פרנק ועל היורו פרנק, שבסך הכל עשו עבודה יפה מאוד. מי שעובד במינוף קטן עם הגדלות יכול בהחלט להניף פה במהלכים כאלה תשואה מאוד מכובדת. סליחה, מאוד מאוד מכובדת. גם בשידור אתמול בערוץ ההשקעות הייתה המון התנגדות להמלצה שלי על שורטים על הפרנקים, בגלל מעורבות ושוויצריה, וחבר'ה, זה לא צריך לעניין אתכם, צריך להפסיק ולהניח לנושא הזה של הודעות ואירועים כלכליים, ולהתמקד בעיקר במה שהגרף אומר לנו. זהו, זה נגמר, זה היה. מה שיצא לדרך, יצא לדרך. מה שעלה, עלה. אי אפשר להצטרף כרגע לאף אחד מהמהלכים האלה. בואו נתחיל לראות אולי אפשרויות חדשות, חלק מהם מעט מבלבלות. הראשון זה הדלק. הדלק עלה כאן לרמה מאוד מדויקת, ולהזכיר לכם שהיינו פה בשורטים על הגרף השבועי, ותמיד ציינו את כל המהלכים האלה כמהלכים תיקוניים. כל הנתונים מראים נתוני עלייה עדיין, אבל הוא הגיע לנקודה די משמעותית שיכולה ליצור פה איזשהו היפוך, וזה קצת מבלבל אותי. אני חייב לומר שאפילו הרבה מבלבל אותי אם הרמה הזאת תישמר. הדלק מאוד קשור למטבע הקנדי. קנדה היא ספקית האנרגיה הראשונה במעלה לארצות הברית, ולכן באופן טבעי יש המון קשר בין מחירי הדלק למחירי הקנדי. כמו שראיתם, מחירי הדולר עלו, הדלק עלו, והקנדי די התחזק היום, לפחות בחלק מהאגפים. ואני ניגש, מכיוון שזהו, אנחנו מה שנקרא מתחילים דף חדש. מה שדיברנו היה, מי שיצטרף למהלכים יצטרף, מי שהיה לונגים על היורו, על היינים שהמלצנו, לא יודע מה, היום על הפרנקים, שפו, מי שניהל את זה והרוויח סחטן, אבל די, זה נגמר, זה נגמר. לא שהמהלכים נגמרו, אני אומר, מי שמחפש טריידים חדשים להצטרף אליהם, צריך פשוט לערך מחדש ולהניח את מה שהיה, לא לכאוב את העליות, לא לכאוב את הירידות. תמיד יש הזדמנויות נוספות. ליוויתי לא מעט סוחרים גם היום, גם היום בצ'אטים. כאמור, אני די מבולבל עם הנושא של הדלק, לפחות בשעות אלו. מחר גם טרישה מדבר, זה יכול לגרום לתנועה חדה ביורו. אני לא בטוח שהיורו תיקן מספיק, התיקון עדיין לא מספיק, גם הגרפים השבועיים ממשיכים לתת חיוויים
דווקא כלפי מעלה, דווקא לאופטימיות, לצד האופטימי. ועוד הפעם, מי שמבלבל אותי זה הדלק, למרות שטכנית הוא נראה עם פוטנציאל לעלייה, הוא יושב בנקודה מאוד משמעותית, וזה יהיה מאוד חשוב לי לבחון אותו מחר בבוקר. למה כל הפתיח הזה, למה כל הסחור הזה סביב קנדה וסביב הדלק וסביב המטבע הקנדי, אופטימיות בשווקים וכדומה, והבלבול של מחירי הדלק. אני פשוט עוקב אחרי שני צמדים, אחד זה היורו-קאד. אני עוקב למעשה אחרי שלושה צמדים כרגע. הראשון זה היורו-קאד. אני בוחן אפשרות, למרות שכל הנתונים הטכניים עדיין מראים עלייה, אני עדיין בוחן אפשרות שהעלייה הזאת היא דווקא תיקונית. הוא דווקא ירד יפה היום וחזר לעלות, אתם יכולים לראות איך הממוצע הנע הזה עובד. ואני בוחן אפשרות לבלימה. כרגע בגרף 8 שעות שעדיין לא הסתיים היום מן הסתם, אנחנו רואים את פוטנציאל הבלימה, אבל גרף 8 שעות מן הסתם לא נחשב גרף אמין, ולכן אני לא מייחס לזה חשיבות, אבל אני רושם לעצמי, כמו שרשמתי לעצמי אתמול במחברת, וזה בדיוק מה שהעליתי בערוץ ההשקעות ובסקירה שלי, רשמתי לעצמי נושא נושא, והצמדים שהתכנסו לי ביחד ויצרו לי איזשהו מכנה משותף, מן הסתם, היו צמדי הפרנק, ולכן התמקדתי בפרנק, רצו מהר מדי כבר מאתמול, ולכן לא יכלתי להצטרף, אלא אם כן עם סטופ רחב, ואני לא אוהב להצטרף למהלכים שיצאו, ולכן הבחירה הייתה מן הסתם קנדי פרנק ויורו פרנק. סך הכל היה בסדר. אז זהו, אני בוחן אפשרות שהעלייה ביורו-קאד, שוב אני מגדיר את זה מאוד מאוד בזהירות, עם סמנטיקה זהירה, אני בוחן אפשרות שהעלייה ביורו-קאד היא תיקונית. זה האפשרות שאני בוחן. ואני מנסה לקבל חיזוקים עכשיו. יש לי בעיה עם זה אומנם כרגע, אבל אני מנסה להניח אותה בצד. יש לי בעיה עם מחירי הדלק ויש לי בעיה עם הדולר קנדי, כי הדולר קנדי ירד לא מעט והוא יכול בהחלט לצאת לאיזה מהלך תיקוני. לא פעם מה שמניע את היורו-קאד או את הבריטי-קאד זה דווקא הקנדי, למרות שהיום מניע אותם דווקא המטבע הראשי, וראינו פה במהלכי העליות האלה את העלייה ביורו-קאד בגלל הדולר-קאד ולא בגלל היורו-דולר שדווקא ירד. היום היורו-קאד הגיב והבריטי-קאד הגיבו דווקא למטבע הראשי, ואני רוצה להזכיר לכם שהיום היה יום חופש מן הסתם בקנדה ויום חופש בארצות הברית, ולכן באמת מי שהיה דומיננטי מן הסתם זה המטבעות האירופאים, היורו, הפרנק, הבריטי, כמובן שזה משליך ומשפיע על כל השוק. אז זה אפשרות ראשונה שאני בוחן. ראשונה. אפשרות לשורט על היורו-קאד במידה ואכן המחיר הזה יאושר. חשבתי שהוא יגיע לרמה הזאת, ייצר ומפה ירד, הוא באמת נגע, התחיל לרדת, אבל חזר לעלות והוא לא ישר את הרמה, עדיין יש פה פוטנציאל בלימה. צמד נוסף שאני בוחן אותו, צמד קורלטיבי כמובן, כי כך אני בוחן את זה, אני מחפש מכנה משותף למהלכים. צמד נוסף שאני בוחן אותו כרגע זה הבריטי קאד. דווקא עליו אין לי סט הברור, אבל בריטי קאד די דומה בהתנהגות שלו פעמים רבות ליורו-קאד. אני רק בוחן אותו, הוא די תקוע, הוא די מדשדש, יורד עולה, אני בוחן אותו. וצמד אחרון במשפחה הזאת זה האוזי-קאד. אני גם פה רוצה לבחון אפשרות שהעלייה באוזי-קאד היא עלייה תיקונית. עכשיו האוזי-קאד מגיב יותר לאוזי, ללא ספק, מחר יש לנו גם אבל אירועים כלכליים על הקנדי. האוזי-קאד מגיב יותר לאוזי, הוא לא יושב עדיין ברמה טכנית, אבל הוא הגיע שוב לאותו ממוצע ה-20, וזה יכולה להיות באמת נקודה מעניינת אם הוא יקבד את הרמה הזאת. התנועה אמורה להיות קורלטיבית מאוד ביורו-קאד בריטי-קאד, ופחות קורלטיבית באוזי-קאד. אתמול המיקוד היה בצמדי הפרנק, שבוע שעבר המיקוד היה בבריטי. השיקולים בבריטי שבאמת התממשו עד ערב יום כיפור, למה בריטי ייתן יותר, והוא באמת נתן יותר, היה יורו ג'י-בי-פי. אבל היורו ג'י-בי-פי חזר היום ועלה.
כאשר אני ציפיתי שעוד ירד מתחת התחתית הזו. ללא קשר, בטווח הארוך אני עדיין מצפה לירידות ביורו GBP. בכלל, זה צמד שאני יותר נוטה, יש לי יותר נטיות שורטיות עליו מאשר לונגיות. עכשיו באמת שאלה למה הוא ירד עוד הפעם. הוא עדיין תקין, דיברנו על אפשרות לעלייה תיקונית גם בסקירה של אתמול. השאלה אם בשלב הזה הספירה שלי נכונה, וייתכן שהיא לא נכונה. ייתכן שהיא לא נכונה, אני לא שולל את האפשרות הזו, למרות שמה שהוא עשה תקין כרגע. עכשיו השאלה רק אם הרמה הזאת תישמר, במידה והיא לא תישמר, אני צריך להערך אליה מחדש, כאשר הנתונים הטכניים מראים דווקא פוטנציאל עלייה, לא ירידה. אנחנו היינו כאן בשורטים, היינו כאן בשורטים, והייתה פה גם המלצה לשורטים כשאני כבר לא הייתי בא, וזה יהיה מעניין לראות אם הוא יכבד את הרמה הזאת וירד מכאן לתחתית הזו, וזה גם יש שאלה למה. האם הבריטי הולך מאוד להתחזק, או שהיורו עומד מאוד להיחלש. ולכן, חשוב לי להבין את הצמד הזה, הוא מאוד עוזר לי לבצע החלטות, למרות שהיום שוב היינו בפרנקים, יש קורלציה, יש קשר גם אם זה לפרנקים, זה לא משנה, אבל אני בוחן אותו למטרת הבנה, האם כן יש פוטנציאל שהיורו ירד, איך זה ישפיע על היורו קאד, שאני בוחן אותו אולי לטרייד למחר, כי זהו, אני בחוץ, עשינו את מה שעשינו, לצערי לא תפסתי את המהלכים בחיתוליהם, הם יצאו כבר אתמול בלילה בצורה חלקה, כמעט בלי גאפ, ירידה בסך הכל מאוד יפה, עלייה מאוד יפה בכל הצמדים, וירידה בפרנקים, ומה שהיה לי בבוקר להצטרף, מה שנשאר, השאריות של היורו פרנק והקנדי פרנק, אבל שאריות שעשו לא מעט כסף. טעמי הם לא ירדו מספיק, היורו פרנק והקנדי פרנק, ועוד פעם, מכאן זה מביא אותי שוב לבחון את היורו דולר, האם סיימנו פה את מהלך התיקון. טכנית זה לא אמור להיות ככה, אבל צריך לבחון, בכל זאת גם אם הוא ירד לאיזשהו מהלך תיקוני, לא צריך לשלול את זה. בלי ללכת סחור סחור, אין לי כרגע משהו מיוחד לומר על היורו דולר, על הבריטי דולר. ההתעקשות שלי לעומת סקירות שאתם יכולים לחפש אותם ברשת, בפייסבוק, בכל מיני אתרים, ההתעקשות שלי הכיוונים הוכיחה את עצמה בניגוד ללא מעט ניתוחים אחרים. כאשר הרבה רק שמהלכים יצאו לדרך, התחילו להגיד כן, זה עולה או זה יורד, ושינו את הערכות שלהם מהר מאוד. כל הרעיון זה באמת לנסות לחזות דברים מבעוד מועד, ועדיין לא יכול להיות עדיין שיקול שורט ארוך טווח על הבריטי דולר. עדיין יכול להיות דווקא על היורו דולר. אני לא שולל את זה, וגם אם הוא ירד אני לא אצטרף. ולכן אני מנסה לחפש איזה צמד הגיוני, למרות שיורו קאד הוא לא בהכרח הגיוני, אבל אני קודם כל בוחן את הרמות הטכניות. ולכן יורו קאד יהיה למחר בסקופ שלי, כאשר טכנית אם הוא ירד הוא צריך לרדת מתחת לתחתית הזו. זה יכול לקרות גם בגלל היורו. בריטי קאד פחות יושב יפה, אוזי קאד יכול להיות מעניין. יכול להיות מעניין כשבוחנים אותו בטווחים ארוכים, הוא יכול להיות מעניין, ובמידה והרמה הזאת תקובד, אנחנו נשאף לראות אותו יורד מתחת לתחתית הזו. העניין הוא שהאוזי קאד מאוד מאוד דומה לאוזי דולר. הוא יותר דומה לאוזי דולר מאשר לצמדי הקאד, ולכן ירידה בו, אם זה יוביל לירידה באוזי, זה אולי חלשות הקנדי. ומכאן נובע מעט הבלבול שלי. אבל זה חלק מבלבול שאתם לא חייבים להתייחס אליו יותר מדי. האוזי קאד גם מעוטט כרגע לונג חזק כלפי מעלה מבחינת כלים טכניים, אבל כלים הם לא בסיס להחלטות שלנו, כלים הם כלי עזר. אז אלה הצמדים שאני בוחן כרגע. שוב, קצת מבולבל כרגע, הייתי מאוד החלטי, מאוד מאוד החלטי עד היום לגבי כל הסקירות, העליות ביורו, בבריטי, בצמדי היין, הירידות בפרנקים, וכרגע אני מאוסס הרבה בגלל מחיר הדלק, שבטווח הארוך אני תומך בהמשך ירידה, ואגב גם פה אנחנו צריכים למחות ולהקים דף מיוחד למחאה, כי מחירי הדלק בעולם מאוד ירדו, אתם רואים בעיניים שלכם, אתם כסוחרי מתח, ודווקא בישראל מחירי הדלק דווקא עלו,
כנראה אנחנו עובדים בקורלציה הפוכה בישראל לדלק, מה שנקרא ראי, מחירי הדלק בעולם יורדים ומחירי הדלק בישראל דווקא עולים. זהו, לא רוצה להעלות אתכם, מחר נהיה חכמים יותר, נראה איך הלילה יתפתח. יש מעט אירועים כלכליים, קצת בלילה, יש כרגע ב9:30 אולי הלחץ צריך להגיע מתרישה. ומי שיכול להימנע ולהמתין בחוץ, אולי עדיף, אולי עדיף, במיוחד אם שוקלים להתעסק, נקרא לזה, עם אחד מצמדי היורו. אבל, כאמור, הבקרה שלי תהיה על היורו-קאד, הבקרה תהיה על היורו-קאד, מאוד חשוב לבחון את הרמה הזאת, אם היא תישמר או לא תישמר. בשמונה שעות זה נראה יפה, כרגע, עוד לא נגמר היום, אבל שמונה שעות מבחינתי זה לא רמה אמינה. בריטי קאד אין סטאפ מעניין, אבל הוא נגרר במקרה הזה, אחד יכול לגרור את השני, במידה והרמות תישמרו. אוזי קאד אם הרמה תישמר, ויורו בריטי. נבדוק אפשרות גם ביורו בריטי, ושוב השאלה באמת, האם טרישה הולך מחר להפיל את היורו? האם מחר בבוקר טרישה הולך להפיל את היורו? ולכן מאוד חשוב הלילה הזה, איך הוא ייפתח מבחינת הרמות. כרגע אני חושב שאנחנו צריכים לנסות וללגשת לצמדי היורו, ולחפש אפשרויות מה יקרה מחר בבוקר, וכרגע זה בגדר תסריטים. בשמונה שעות דברים נראים בסדר, אבל שמונה שעות זה לא טווח נכון לנתח. אבל צריך לראות האם היורו פרנק ימשיך את מסע הירידות שלו, כאשר אני רוצה להזכיר לכם שעוד ירידה קטנה ואנחנו כבר בפנים, אנחנו עם איתות יומי, ולכן אנחנו צריכים לצפות שהיורו פרנק ירד. ואתם רואים שלמרות שהיורו דולר עלה היום הרבה, היורו פרנק ירד. אתם רואים את הקשר הזה לדולר פרנק, אבל מחר בשעות הבוקר, כשטרישי ידבר, היורו יהיה הדומיננטי בכל האגפים באותה צורה. באותה צורה, באותו רגע. אחר הצהריים זה כבר סיפור אחר, ולכן אתם צריכים באמת לעקוב לקראת הבוקר, לחפש רמזים ביורו פרנק, ביורו דולר, ביורו ין, ביורו בריטי, לחפש רמזים האם באמת כרגע היורו סיים את מסע העליות שלו, אוקיי? לפעול מאוד מאוד בזהירות, לא לקחת דברים for granted. אז כאמור, אני מעביר מיקוד כרגע ליורו קאד, אפשרות אוזי קאד, יורו פרנק, המלצנו עליו כבר היום, לדעתי הוא עדיין נראה תקין, אני לא רואה סיבה לצאת ממנו כרגע, רק להיזהר לקראת הבוקר, זה ההמלצה ששלחנו אליכם בבוקר. כאמור, יורו ג'י-בי-פי, מאוד חשוב אם הוא שומר על הרמה הזו, והמיקוד שלי יהיה שם, אוזי קאד, יורו קאד, יורו בריטי, אולי בריטי קאד, יורו פרנק, אני כבר סיימתי להיום את הטריידים שלי, סגרתי, למרות שיש כאן פוטנציאל עדיין יפה, אני פשוט הייתי חייב לסיים די מוקדם היום את העבודה שלי, מה שנקרא לקיים מצוות סוכה, והדפתי בגלל התנודתיות, סך הכל לסגור, כי בסך הכל הרווחנו יפה היום, היה באמת לא רע, אין מה להתלונן. הכל עוד פעם בגדר תסריטים, שכדאי לעקוב אחריהם, ומי שחושש ואין לו איתותים, שפשוט ירכיב הוראות עתידיות. יכול להרכיב הוראות עתידיות לקראת 9:15, אם הוא נמצא לקראת הגרפים, אבל ליד הגרפים, אבל להזכיר לכם עוד פעם, שביורו פרנק עוד ירידה קטנה יש לנו איתות יומי, לכן הוא צריך לרדת, אבל הוא לא חייב לרדת בגלל היורו, הוא יכול לרדת גם בגלל הדולר פרנק, וזה מה שהיה היום, אבל מחר ב9:30 בבוקר, היורו יהיה דומיננטי בכל האגפים, לכן מצד אחד משנה זהירות, מצד שני הזדמנות. זהו, תודה רבה לכם, שיהיה לכם לילה טוב, מקווה שהסקירה של אתמול קצת עזרה והנחישות קצת עזרה, כרגע אני בעמדת המתנה, בעמדת המתנה, יערך למחר, אני אראה הבוקר ייפתח ואני אפעל בהתאם אם יהיה על מה לפעול. לילה טוב לכם, הרבה בהצלחה.